עמית מחקר באוניברסיטה של העיר ניו יורק, בית הספר למדע המדינה, ממשל ויחסים בינלאומיים באוניברסיטת תל אביב. בואו נמשיך לשוחח על מדיניות החוץ האמריקנית, אבל בהקשר הישראלי. שמענו עכשיו את השיר Fortunate Son, בן בר מזל, אז בואו ניקח בן אחר, בן מועדף. אנחנו הבן המועדף של ארצות הברית? אנחנו אחד מהבנים המועדפים. לפחות מה שבכל מדובר באזור שלנו, אני חושב שהסעודים מתחרים איתנו על המעמד. אבל בכל זאת, אתה יודע, אנחנו מקבלים הון תועפות, אנחנו מקבלים גיבוי, מקבלים במלחמה הזו שתי נוסעות מטוסים, אנחנו מקבלים התחייבות מארצות הברית שבמקרה הצורך היא תילחם נגד איראן והחיזבאללה כדי להגן עלינו, תחמושת, הכל, וטו במועצת הביטחון. מי יכול להיות, מי מועדף יותר? אז אני חושב, אורן, שאם כבר מדברים על כמה אנחנו מועדפים, אז כל מה שאמרת נכון, אבל הייתי מתחיל בזה שאנחנו מקבלים קודם כל נשיא שהוא אחד האנשים הכי ציוניים אולי בהיסטוריה. נכון. שמעבר לדברים האסטרטגיים ולדברים הדיפלומטיים, למהלכים הדיפלומטיים שדיברת עליהם, שהם נכונים מאוד, אני חושב שביידן קודם כל, ממש בימים הראשונים של המלחמה, כן, בשביני, תשיעי, עשירי באוקטובר, הוא קודם כל מחזיק את החברה הישראלית ביחד. זאת אומרת, היה לנו פה מצב שבו החברה הישראלית הרגישה כאילו אנחנו על סף להיות מגדל קלפים שמתמוטט, והמנהיגות הישראלית הייתה missing in action, כן? לא הייתה פה בעצם, לא הייתה נוכחת. והמשמעות של זה הייתה שכשביידן עושה קודם כל את הנאום הראשון שלו, כן? שהוא נושא אותו מוושינגטון, ואחרי זה בא לבקר פה, ובאותו ביידן מתנהג ממש כמו מנהיג דמוקרטי אמיתי, כן? הוא לא המנהיג שלנו בסוף, לא אנחנו בחרנו אותו, כן? אבל הוא בא ונפגש עם האזרחים, ומחבק את משפחות החטופים, ומהרמה הזאת ועד הרמה שדיברת על, אתה עליה, כן? על הרמה האסטרטגית. רגע, אבל אודי, יש דברים שהתחילו עוד לפני ביידן, על הסיוע הנוכחי, אותה עסקה של 10 שנים, 37 מיליארד דולר חתם אובמה, וטו במועצת הביטחון, היו שנים על שנים, בוודאי נניח משנות ה-70, כאשר מתהדקת והולכת הידידות והקרבה הזאת של ארצות הברית וישראל, עם עליות וירידות, נכון, בכל הדברים. אנחנו נמצאים שמה, בוודאי מתחילת שנות ה-90, אנחנו התרגלנו למעמד מפונק. כן, אבל עוד פעם, אני חושב, קודם כל, אובמה, אני מזכיר לכולנו, כן, הסגן שלו היה ביידן, זאת אומרת, זה לא מנותק, ואני חושב שהאופן שבו הנשיא ביידן מחבק את החברה הישראלית, ובאמת מבין, אני מזכיר לך, נגיד, שבנאום שלו הוא דיבר על הכיסא הריק בשבעה, כן? האופן שבו הוא מבין את המהות הישראלית, את הנשמה הישראלית, זה משהו שעם כל ההיסטוריה שאתה מדבר עליה ואתה צודק, אני לא חושב שאפשר לדבר על מישהו שבכלל היה קרוב לרמות האלה. עכשיו, עד כמה ארצות הברית בכלל מרוויחה, אם בכלל, מהיחסים האלה עם ישראל? ברור לנו מה אנחנו מקבלים. למרות שיש כמה קולות הזויים לחלוטין בימין הקיצוני הישראלי, שטוענים שארצות הברית בכלל אויבת שלנו, וצריך להתחיל להסתמך על אחרים, לא ברור לי מי בדיוק מתנדב לתפקיד הזה, אבל נשים את זה בצד. מה ארצות הברית מקבלת? אני חושב שארצות הברית מנסה, בטח תחת ממשל ביידן, ליצור איזושהי רשת של קואליציות. הייתי קודם מדבר על הקואליציה העולמית, כן? Mm-hmm. שזה קואליציה של דמוקרטיות, ליברליות, מערביות, שפה ההתמודדות הגדולה של האמריקאים היא נגד הסינים. האמריקאים רוצים להראות שהם עדיין לא הגמונים, כן? אבל הגורם החזק בזירה העולמית, והם יוצרים ברית מאוד חזקה, כן? אנחנו רואים אותה בא לידי ביטוי, והברית הזאת היא ברית ממש עם DNA משותף, כן? האוסטרלים, הגרמנים, הבריטים, הצרפתים, ואנחנו, כל עוד אנחנו נשמור על הדמוקרטיה הליברלית המערבית פה בישראל, אנחנו חלק מהברית הזאת. ברית נוספת שמנסים ליצור, זה יותר בהתמודדות האזורית. אם אתה שואל אותי מה הדבר שהקפיץ אותם, הם היו פעילים בזירה מאז ומעולם, וגם לפני שזה קרה, אבל מוקדם יותר ב-2023, אם אתה זוכר, הסינים פתאום עשו מהלך דיפלומטי יוצא דופן, כן? הם הצליחו לחבר בין האיראנים לבין הסעודים, באופן דיפלומטי, שזה הקפיץ את האמריקאים, והם הבינו, כן, שהסינים שדולקים אחריהם במקומות מסוימים, בזירות מסוימות, כבר עקפו אותם, כן? עכשיו הולכים לאיים עליהם במקום שבו זה היה לא החצר האחורית גיאוגרפית, כן? החצר האחורית הגיאוגרפית זה אולי אמריקה הלטינית, אבל החצר האחורית שלהם, כן? האמריקאים שולטים בדיפלומטיה האזורית, ופתאום הסינים באים ועושים כזה מהלך, ואני חושב שההתקדמות בניסיון ליצור איזשהו ציר אלטרנטיבי לציר האיראני, כן, עם כל הפרוקסים שלהם בלבנון, והמיליציות בסוריה, והחמאס, והחות'ים בתימן, ניסיון ליצור איזשהו ציר אלטרנטיבי, כן, שמבוסס, אגב, על משהו שכבר קיים, כן, על הסכמי אברהם,
שכמו שאנחנו רואים בסוף לא זזו, כן? לא היה להם, לא הזדעזעו אולי קצת, אבל בסוף הם עומדים וקיימים, והניסיון להוסיף לציר הזה את הציר הסעודי וליצור באמת איזשהו ציר, שהוא ציר אלטרנטיבי לציר האיראני, האיראני זה משהו שהאמריקאים אם הם יצליחו לייצר אותו, ואגב, אתה יודע, אנחנו מנסים, עובדים נורא קשה להראות שהסיפור עם החמאס התחיל עם קשר לאיראן או בלי קשר לאיראן, אני בכלל לא מבין מה השאלה, ברור שזה עם קשר לאיראן, אם הגיעה ההוראה להתחיל את זה בשביעי באוקטובר או לא מתאיראן, זה לא הנקודה. האיראנים הבינו, כן, שאם האמריקאים יצליחו ליצור פה את הציר הסעודי הזה שאנחנו חלק ממנו, הם הפסידו, הם מוקים שוק על ירח, והם דאגו לזה, מנסים לדאוג לזה שזה לא יקרה, ואנחנו צריכים לראות שהם לא מצליחים. עד כמה מדיניות החוץ האמריקנית, אתה יודע, אבא אבן אמר את המשפט הידוע של ישראל, אין מדיניות חוץ, יש רק מדיניות פנים, כמה שהוא צדק, עד כמה מדיניות החוץ בהקשר הישראלי מושפעת מגורמי פנים, היהדות האמריקנית רבת ההשפעה, הקהילה האבנגליסטית ודאי רבת ההשפעה? היא מושפעת מאוד, כן? אתה, נגיד לדוגמה, הסכמי אברהם, כי אנחנו מדברים הרבה על הסכמי אברהם, ובסוף מי שיצר אותם, מי הארכיטקט שלהם זה ג'רד קושנר, כן? גם טראמפ וגם נתניהו רוצים לקחת, לקבל את הקרדיט, אבל בסוף ג'רד קושנר עשה שם גם מבחינת החזון וגם מבחינת העבודה השחורה, לקרום לזה לקרות, אבל המהלכים של טראמפ, כן? בחשיבות של ישראל מבחינת טראמפ, הייתה במידה רבה אותו ציבור בוחרים של בוחרים אבנגליסטים, כן? בוחרים אבנגליסטים, אגב, שגמרו לטראמפ לעשות עוד הרבה דברים אחרים, בלי קשר למדיניות החוץ ולישראל. זו קבוצה מאוד מאוד משמעותית בבייס הרפובליקני, אז כמובן שיש לזה הרבה משמעות. בהקשר של הבוחרים של הבוחרים היהודים, כן? אנחנו רק ממש מה-24 שעות האחרונות, כן? אתה רואה את הפושבק יוצא הדופן, כן? ברמה הציבורית בארצות הברית, כן? אחרי העדויות שנתנו נשיאות האוניברסיטאות בקונגרס, כן? ואתה רואה איך באמת, תוך, אתה יודע, באקדמיה דברים קורים מאוד לאט בדרך כלל, תוך פחות מ-24 שעות, כן? גם נשיאת הרווארד וגם נשיאת פן מוציאות התנצלות, אחת בכתב בטוויטר ואחת בווידאו בטוויטר. זו תוצאה מאוד ברורה, כן? של, גם של חבר הנאמנים של האוניברסיטה וכו', אבל גם של גורמים יהודים מאוד משמעותיים ומאוד חזקים מבין התורמים ובין הבוגרים שגרמו לזה לקרות. ועד כמה לדעתך, בהמשך לשינוי במיקוד האמריקני, להתמקדות שעוברת יותר ויותר, את הים התיכון עזבה מזמן, אבל גם מהאוקיינוס האטלנטי לאוקיינוס השקט, מהמלחמה הקרה הראשונה מול ברית המועצות למלחמה הקרה נניח מול סין, עד כמה ישראל תיזנח, אם נקרא לזה ככה, להערכתך? אז אתה יודע, אורן, אנחנו כאילו, אובמה דיבר על זה שהם משיגים את ה... שהם לא הולכים להתערב יותר מעבר לים, ואחרי זה טראמפ כאילו המשיך עם הדיבורים האלה מצד אחד, ומצד שני אתה רואה איך האמריקאים עובדים עם האוסטרלים והבריטים כדי להתמודד עם הסינים באזור הפסיפי, ואתה רואה איך האמריקאים, אחרי מה שהזכרנו קודם, כן, שהמהלך של הדיפלומטי של הסינים פה לחבר בין האיראנים לבין הסעודים, פתאום האמריקאים, אתה יודע, קופץ להם הדחיפות של העניין, והם אפילו עובדים עוד יותר חזק על חיבור של הציר הסעודי, ואנחנו, אגב, הציר הסעודי לא אמרנו, כן, אנחנו רק אלמנט בו, כן, בסוף הסעודים, המתנות הגדולות, זה לא הקשרים הדיפלומטיים עם ישראל, זה היכולת שלהם להיות הגמונים, עם כוח גרעיני ודברים אחרים. זאת אומרת, אני חושב שבסוף האמריקאים מדברים גם בתקופת אובמה, וגם תחת ממשל טראמפ, וגם תחת ממשל ביידן, יש מצד אחד איזושהי רמה של דיבור שהם כאילו נסוגים מהעולם, מצד שני הם מבינים שהאינטרסים האסטרטגיים שלהם, ואפילו האינטרסים הפנימיים שלהם, כן, של יציבות של הכלכלה האמריקאית, של היציבות של שוק האנרגיה האמריקאי, עם כל הדיבור על האנרגיות מתחדשות, בסוף עדיין האנרגיות של גז ושל נפט הן מאוד מאוד משמעותיות. בשביל לשמור על היציבות הפנימית ובשביל לשמור על האסטרטגים הבינלאומיים שלהם, הם פשוט לא יכולים להרשות לעצמם להיעלם מהעולם, ובגלל זה הם גם משקיעים כל כך הרבה בבניית אותן בריתות כדי ליצור ברמה העולמית, כמו שאמרנו, את האלטרנטיבה לסינים ולרוסים ולגורמים אחרים, וברמה האזורית את האלטרנטיבה לציר של האיראנים והפרוקסים שלהם. אבל ההיסוס האדיר להפעלת כוח, הפחד הקצת משתק להיקלע לעוד וייטנאם, לעוד אפגניסטן, לעוד עיראק, אנחנו רואים את זה באי התגובה למעשה אל מול הפעילות החות'ית. צריך לומר, אנחנו מקליטים את התוכנית ביום חמישי עד השידור, לך דע מה יקרה, אבל כך זה נראה לפחות עד כה, וכמובן, אתה יודע, לא ישלחו חיילים אמריקנים לטובת מדינות אחרות, אלא אם כן, כמובן, יהיה, אני יודע מה, רוסיה תתקוף את חברות נאטו, וגם אז כן, אם טראמפ יהיה הנשיא, לך דע מה יהיה.
כן, אני חושב שכאילו התיאבון למה שאמריקאים קוראים boots on the ground, כן, נעלי צבא לקרקע, הוא מאוד מאוד נמוך באמריקה באופן כללי, והוא כמעט לא קיים בשנת בחירות. כן, אנחנו כבר שנת הבחירות באמריקה בעצם התחילה, עוד עכשיו אנחנו קצת בתרדמת כזאת של חג המולד של ראש השנה האזרחי, כן, אבל יגיע השני שלישי בינואר, והפוליטיקה האמריקאית תיכנס להיפר דרייב, כן, כשתתחיל עונת הפריימריז. ואני חושב שהתיאבון למעורבות כזאת הוא מאוד נמוך, ובמידה רבה האמריקאים בגלל זה עבדו מאוד מאוד חזק כדי, אני מזכיר לך, כן, האמריקאים מעורבים, אתה יודע, עשינו קודם משוואות היסטוריות, אני לא חושב שהאמריקאים, שנשיא ארצות הברית ישב אי פעם בקבינט מלחמה. אני מזכיר לך שהנשיא ביידן בביקור שלו ישב בישיבת קבינט. זאת אומרת, ברור לכולנו, כן, שכשנשיא ארצות הברית וראש הממשלה הישראלי יושבים באותה ישיבה, מי שמחליט החלטות זה לא ראש הממשלה הישראלי. והניסיון של האמריק, ומה שקרה שם וגם בימים שאחרי זה, כן, זה שהאמריקאים באופן די ברור הורו למדינת ישראל שלא לתקוף בלבנון. כן, היה איזושהי חשיבה לעשות איזשהו תמרון, אתה יודע, תחבולת הפתעה כזאת. זאת אומרת, בעצם האמריקאים עובדים מאוד מאוד חזק. מה שתקרה באותה הזדמנות שאנחנו כבר במלחמה, בוא... כן. לא, אבל הנקודה המרכזית היא פה שגורלנו, כן, במידה רבה הוא כבר לא לגמרי בידינו, אין מה לעשות. המציאות היא שהאמריקאים כדי למנוע בשנת בחירות, אולי בכלל, כן, אבל בטח ובטח בשנת בחירות, מצב של התלקחות אזורית, ואולי גם התלקחות עולמית, הם נזהרים מאוד מאוד ומורידים את הלהבות, וצריך לזכור גם שמבחינת האמריקאים, זה נקודה שאנחנו איכשהו במנטליות הישראלית הרבה פעמים מפספסים. מבחינתם, המלחמה היא בסך הכל מהלך נוסף באיזושהי מטרה מדינית הרבה יותר גדולה. והמלחמה הזאת מבחינתם צריכה לשרת את המטרה המדינית שדיברנו עליה, כן? יצירת ציר מתון פה, כן? המלחמה הזאת לכן לא יכולה להתלקח ולהגיע מבחינת האמריקאים, כן? אחת האינטרסים האמריקאים למקומות שבהן היא או הופכת להיות משהו אזורי או יותר מזה, או מאבדת את הלגיטימציה הבינלאומית, ואנחנו מתחילים כבר לראות את הסדקים מתרחשים. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שאנחנו, המשימה שיש לנו, הילדים שלנו מתרוצצים שם בסמטאות של ג'באליה ועזה, והם נלחמים כמו אריות, אבל מצד אחד, מצד שני, צריך לזכור, זה לא מצד שני, כן, אנחנו צריכים לזכור שהמציאות היא כזאת, שזה לא רק תלוי בזה, זה לא מתחיל ולא נגמר בזה, יש לנו פה ניהול בינלאומי, זאת אומרת, אנחנו גם במידה מסוימת מנוהלים גם על ידי האינטרסים האמריקאים, כמו שתיאמנו אותם פה, וצריך לזכור שבסופו של דבר, ממשלת ישראל בקונסטלציה הנוכחית, מאוד מאוד מושפעת בקבלת ההחלטות שלה, מתוך המציאות הבינלאומית הזאת. תודה לך על הדברים האלה, הפרופסור אודי זומר. בשמחה, חג שמח ובשורות טובות. רק נקווה. אנחנו היום, כמובן, בהקשר לנושא התוכנית, אנחנו עם מוסיקה אמריקנית, אז הנה אשת השנה של המגזין טיים, הזמרת המצליחה ביותר בעולם, בלי ספק,